לך. שלום. שלום, מה שלומכם? בפעם שעברה שיפצנו ושדרגנו סלון, חדר מגורים, והפעם אנחנו פה מנסים לשדרג חדר אמבטיה. עד 7,000 שקלים. אוקיי. תקציב כזה, אנחנו לא ניכנס לשיפוץ גדול. זאת אומרת, בוא נשים בצד את הריסת הקירות ואת הצנרת. בוא נתעסק עם חיפוי חדש, ריצוף חדש, אסלה, אמבטיה, מקלחון. אנחנו רוצים קודם כל לעשות שינוי גדול, ולכן אנחנו נתחיל קודם כל מהמעטפת. בחדר האמבטיה זה אומר ריצוף וחיפוי. אבל מעטפת זה הרבה מאוד כסף. כלומר, זה גם עריכים, כלומר, גם רצפה, גם קירות. ואז כל התקציב ילך על המעטפת. הטיפ ראשון שאני יכולה לתת לכם בעניין הזה כדי לצמצם כמויות, זה בעצם לא לחפות את כל הקירות. אנחנו נשים את החיפוי אך ורק בקיר שחוטף את המים. שאר הקירות, אגב, במיוחד אם יש אוורור, אבל גם אם לא, יכולים להיות צבע רגיל. טיפ נוסף שאני יכולה לתת לכם, פשוט תחפשו את העודפים. חדר אמבטיה הוא חדר לא גדול, המטראז' בו הוא מאוד קטן, ולכן אם תלכו לחנות, תבקשו לראות את העודפים, אתם יכולים למצוא בכמויות קטנות, ריצוף, חיפוי שכבר עולה הרבה פחות כסף. אנחנו מחפשים עודפים, אנחנו רוצים לרצף חדר אמבטיה יחסית לא גדול, באזור ה6 מטר רבוע. יש לי כאן עריכים מצוירים לדוגמה כרגע, שהם מאוד מייפים את החלל, נותנים איזשהו צבעוניות כרגע במבצע 69 שקלים, כולל מע"מ. 69 שקלים, כפול, אמרנו 6 מטרים, זה 420 שקלים. ליתר דיוק 414 שקלים. עכשיו אנחנו הולכים לחפש חיפוי לקיר. תסתכלו על האריח הזה, זה אריח של 20x20, אבל הוא מחולק ל10x10. אני אסביר לכם את היתרונות של האריח הזה. קודם כל הוא לבן. לבן מסתדר לנו מאוד יפה עם הכלים הסניטריים, ואם דיברנו מקודם על קיר צבעוני, אז בעצם אני יכולה את הצבע להחליף כל שנה, ולהישאר עם הבסיס הלבן. ככל שהאריח יותר קטן, אני יכולה בעצם לחתוך פחות, הוא יתאים לי יותר, ולכן אני יכולה בעצם לחסוך הרבה עלויות בהזמנה של פחת. אז אני עשיתי חישוב, יש לנו 10 מטר רבוע חיפוי, אנחנו נזמין עוד 10% פחת, משהו כמו 11 מטר, אנחנו מגיעים ל-770 שקלים, כי האריח הזה, במקרה הזה, עולה רק 70 שקלים. עכשיו אנחנו נבחר אסלה. אנחנו נלך על אסלת מונובלוק. מונובלוק הכוונה שמכל ההדחה והאסלה הם יחידה אחת. הכי פשוטה, במקרה הזה יש לנו ב-450 שקלים. עוד דבר שטוב באסלה הזאת, אין לה מדף, היא ישרה מבפנים. יפה מאוד, וכפי שאומרים, אין בעיה עם המוצקים. מנחם, הנדסת האנוש של האסלות האלה כל כך חשובה והיא מונעת כל כך הרבה מבוכות. נכון. אני אבל זקוק גם לבידה. אנחנו כבר לא מתקינים בידה, כי שוטפן. מה שנשאר לנו עכשיו לבחור זה בעצם ברזים. אנחנו צריכים שמרחק פייה מסף הברז יהיה 15 סנטימטר. יותר מזה השפריץ, פחות מזה אי אפשר לצחצח שיניים, זה נמוך. הדבר השני, אנחנו רוצים שהזרם יהיה לכיוון הניקוז. גם אז לא משפריץ. אם אתם בוחרים ברז, אתם צריכים לשים לב איזה כיור יש לכם ומה השימוש. אפשר למצוא מגוון למחירים בניקל שהיא זולה יותר, ואפשר לשדרג אותה לצבעים. עד מוצרים שבנירוסטה, מסביבות ה-300 שקל ועד 1,500 שקל. אתה רוצה לשדרג, אז בטח לא תעשה מניקל. אני לא בהכרח מסכימה איתך, כי אנחנו יכולים לשנות את הצורה, לא בהכרח את הגימור, בדיוק. כי אם חשוב המחיר, אז אני כן אתפשר למשל על ניקל, אבל אני אקח סדרה שהיא חדשה יותר, מעוצבת יותר, מאשר למשל הדבר שיש לי כרגע. כי אני דווקא תמיד מתייחסת לברזים כמו אקססוריס כאלה. את יודעת שאת יכולה בעצם לא לעשות שום שינוי, ואת משקיעה בברז יפה עם קצת איזשהו טוויסט, כבר שדרגת את אז בעצם הכל זה עניין של איזון. אני אגב עם דחייה. אני חושב שכשמדובר בברז, הוא צריך להיות היפה ביותר, הנוצץ ביותר כשנכנסים, ואז אני מפחית בפריט אחר באמבטיה. ואם אנחנו מדברים על מקלחון, מה יש לכם להציע? קיט כזה שאנחנו מוכרים, שזה זרוע וראש מקלחת ונקודת מים, מזלף וצינור, בניקל יעלה כ-700 שקל לצרכן. אני רוצה לתת לכם טיפ ממש ממש טוב. אם אני אבחר כיור כזה, שהוא בעצם כיור משטח, אני בעצם מקבלת 2 באחד. גם את המשטח שמאוד נוח לנקות, לגרוף מים וכולי, וגם את הכיור במחיר אחיד. אחיה מנחם, אני רוצה להזמין אתכם לחדר האמבטיה שהיינו צריכים לשפץ. אנחנו נמצאים בחדר אמבטיה שנמצא בדירה בעצם שהייתה מאוד ישנה, והיא מיועדת למכירה. אז בעצם בעל הבית רצה להשקיע כמה שפחות כסף כדי לשפר את המראה, ובעצם לשדרג את הדירה למכירה.
אז למעשה בחדר הזה הושקעו בסך הכל קניות 7,000 שקלים. ריצוף 450. החיפוי של הקיר 12 מטר 750 שקלים. כל מערכת המזלף, נקודת מים, אינטרפוץ ומוט עלו 800 שקלים. האמבטיה 1,000 שקלים. אסלת מונובלוק 450 שקלים. והרעית, זאת אומרת, קיור, ארון עליון, ארון תחתון וברז 3,000 שקלים. בנוסף לזה, הצבע, האקססורי, קצת הציצים, סל כביסה וכולי, הגענו ל7,000 שקלים. אני חושב שאקססוריז, כשאתה שם באמבטיה ולא רק, מאוד מאוד יכול לסייע. כן, אני לא בטוחה שברווזון קטן כזה, זה האקססוריז שהתכוונה אליו. אתה אוהב את הברווזון, מנחם? כל אחד והאקססוריז שלו.